שלום, אני זיו. נולדתי לפני 12 שנה כחלק מהצמד המכונה זיו ורז. למי שלא מבין, אנחנו תאומים. אלו ההורים שלי, והם עובדים אצלי. למסכנים לא היה זמן לנשום. בנוסף, יש את אחי הגדול אליעד, שקצת קשה היה לו עם המצב החדש. למה אתה בכוונה? למה? לא, זו תציל הדברים. ועליי, כפי שאתם רואים, זה לא ממש מקובל. קיצר, ככה הכל התחיל. מוקדם מהמצופה יצאנו לאוויר העולם. אחי החוצפן דחף ראשון ויצא לפניי. אבל אל דאגה, מאז הוא משלם על כך ביוקר. זיו, למה עשית היה לרז? למה עשית היה לרז, זיו? לא יפה. לא, זה לא יפה שעשית היה לרז. לכי תעשי לו טובה, תבקשי סליחה. לכי תעשי לו טובה ותבקשי סליחה. סליחות מעולם לא היו הצד החזק שלי. כמובן הכל יסתדר ואנחנו אחים נהדרים. לפעמים מרוב הבלגן, אמא ואבא לא ממש עמדו בציפיות. והחלטנו לעזוב את הבית. סתם. אגב, אני נסיכה. וזאת הממלכה שלי. וזה הסוס הלבן והמלכותי שלי. טוב, לא כל כך לבן וגם לא חשוב. חוץ מזה, יש לי כישרונות נוספים. לשיר. לרקוד. בשמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה עמדה ושרה למה ולאכול. אבל לא רואים עליי. והחג האהוב עליי הוא פורים. חיות אהובות עליי במיוחד. גם המפחידות שביניהם. קיצר, יש לי אח החיים ופן לי במקסימום. אני מקווה שתהנו, כי אני בטוח כן. ביי יוש.